ותשבו בנוח. תאפשרו לעצמכם להרפות את הגוף. לשבת בנוח, ברכות, לשחרר כל מאמץ והתנגדות. אנחנו נתחבר ללבנה המלאה שפותחת שער אל המזל, אל התדר של דלי, של עידן הדלי, של העידן החדש שאנחנו כל כך מחוברים אליו. כל כך ציפינו וחיכינו לו עידנים, באמת עידנים. ובחרנו להיות כאן עכשיו, בתקופה הזאת, בהיסטוריה, במקום הזה, בזמן הזה, על הכוכב הזה. בואו ניקח עוד רגע לנשום פנימה והחוצה ללא מאמץ. נרפא את הגוף שלנו. נתבונן על הנשימה נכנסת ויוצאת ללא מאמץ. נתחבר למחזוריות של הטבע, לפעימה של הטבע. מעבר לזמן, מעבר למקום. הרגע הזה, לפעימה של הבריאה כולה. נאפשר לעצמנו להיפתח עם הידיים סגורות, לפתוח אותן, עם הרגליים מסוכלות, גם אם אפשר ונוח, אם אפשר להניח אותם על האדמה, בבחירה כמובן. תרגישו מה הגוף שלכם צריך. הרגישו את הסינכרון של הנשימה והפעימה עם הפעימה של הטבע. עם הרטט של הלבנה המלאה שעוטפת אותנו כעת. במרכז הלב שלנו, אור מתרחב ומתרחב בצורה של הלבנה, עגול, שלם, ממלא את הלב. ממשיך וגדל ופועם בתדר של הלבנה המלאה ועידן הדלי. הוא ממלא את החדר החמישי של הלב, מרכז בית החזה. האור הזה ממלא את כל בית החזה שלנו. ממש ספירה, עיגול שלם. תלת מימדי. ממלא את בית החזה, את הגב. גדל וגדל. עולה למעלה אל הראש, יורד למטה, אל החלק התחתון של הגוף. מתרחב אל הצדדים. אל צד ימין, אל צד שמאל, העיגול מתרחב לכל הכיוונים, אנרגיה נשית וגברית, מתאזנות. אני בתוך כדור, בתוך ספירה של אור, מסונכרנת עם תדר הלבנה
עם תדר עידן הדלי, עם התדר של העולם החדש, מאיר את החדר החמישי של הלב, ממשיך לגדול מחוץ לגופים האנרגטיים שלנו, מסונכרן לפעימה אחת של הבריאה כולה. זורח פנימה, זורח החוצה, מסונכרן עם המחזור של הטבע, המחזור הגלקטי, הכוכבי. נמרת את האהבה הנוכח כעת עם תדר החסד. שום דבר אחר לא קיים, רק הרגע הזה. מאפשרת לאור הזה למלא אותי, ללטף אותי מבפנים, להזכיר לי את המהות השלמה, את ההוויה, להזכיר לי מי אני, מעבר לזמן, מעבר לגוף, מעבר למקום, מעבר לזהות הזמנית שלי. אני האור, האור הנני.
אני האור. האור, הנני. אני האור. האור, הנני. אני האור. האור, הנני. ויהי אור. כל תא ותא בגוף, את האור, את החסד, כל תא ותא בגוף הפיזי, בגופים האנרגטיים, נשום הודיה אל כל תא ותא. הודיה אל הגוף הפיזי, אל הגופים האנרגטיים. הודיה אל הרוח, הנוכחות האחת. קח נשימה עמוקה ורקה. אני מחזירה את המודעות אל הגוף באופן מלא, מאוזן. מעוגן והרמוני. אני מחזירה את המודעות אל הגוף באופן מלא, מאוזן, מעוגן והרמוני. אני מחזירה את המודעות אל הגוף באופן מלא, מאוזן, מעוגן והרמוני. קח נשימה עמוקה נוספת של הודיה, נרגיש את הגוף. נרגיש את ההתרחבות, נרגיש את הנוכחות, את האור. נרגיש את הנוכחות מלאה יותר בגוף. נשום אל הרגע הזה הודיה. קח עוד נשימה.
והנחה. נרגיש בכל רגע ועוד רגע ועוד רגע. החדר החמישי של הלב מתעורר בתוכנו. מרגש. אפשר להניע כפות ידיים, כפות רגליים, לאט לאט. נחזור למרחב, בעיגון מלא, לחיוך. נפלא.